שלום. בוקר טוב, בוקר טוב. בוקר נפלא, בוקר ברוכה, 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 ברוכה. בא לי לסלסל את קולי. וואי, מלא, אני מתעלה. יואו. יואו, סבא לי, גם לך נשיפה. תודה. בואו, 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 בואו. איפה בואו? בואו, בואו. איזה מתוקות! כזה ריגוש! איפה הבלונים? איזה חמודות! מירב, אני רוצה תמונה. מירב, אני רוצה תמונה איתה. עמוס, אני שם את המאבא. איזה כיף לראות אותך. כמה פעמים נסעתי בדרך, עשיתי את כל מה. הלב היה מצווה, איתה הייתי מביא את הילדה. ככה הייתי חושב. וואו, זה לא להאמין, לא להאמין. אני אכנס? זה רק מוכנות. כולם רוצים לחבק אותה, וכולם רוצים.